ראש גדול ארוחה של מור. זה תערוכה? הרעות החול... הטונייפה הזה זה תערוכה? אתה קורא לזה טונייפה? לא, אני קורא לזה אומנות. עוד מעט תיקח את כל המסטיקים שיש בברזייה, נדביק אחד ליד השני ונקרא הגלריה של ורשבסקי. מה אתה מדבר? אלחנן, זו אומנות, עיתונאים באים לסקר את זה. די, שטויות, שטויות. מה זה? עיתונאים באים לסקר את זה? כן? טוב, אם עיתונאים באים לתערוכה, אז הם בוודאי יודעים מה יש שם. ציירת מכוננת. היינו מעדיפים לדבר עם מור. כן, אבל אני המנהל, ומנהל זה גם כן מאוד חשוב, כי בלי מנהל אין ציירים, כי מנהל לוקח 30% בחשבונית מלמעלה. כן, בכל זאת מור. כן, מור היא ציירת חצופה, רעננה, רגישה, יצירתית, אומנם אובייקטיבית אך לא פוגעת, וגם אני בתור מנהל אחראי לכל המוניות בבית הספר. דרך אגב, ראיתם כבר את מיצג המסטיקים של ורשבסקי בברזייה? אני אומר לך, העיתונאים האלה טרקס, רק רכילות ודם, זה מה שמעניין אותם. הלו, תגיד לי, משל חם, בא לך אולי לראות איזה תמונת פפרוני שלי משם היסטורית יוצאים מסעדת דגים? לא. למה לא? מה כדאי לך? זאת אמא שלי, הנה תראה, תמונה נהדרת. וזה אלחנן ברדוגו, ברדגי, זה עם א', למה? נו. ניקח... סרידה של דניאל. הוא חצוף שמתבטא בחציפות יתר, חוצפנות, חוצפה כבר אמרנו? אין חנן, זה לא אני ציירתי. זה באמת חצוף. זה שלי.